מה אתה עושה פה? לא יודע, כנראה מה שאת. אני הייתי בטוחה שאני לבד במקום הזה. איפה אנחנו? אין לי מושג, הביאו לי איזה... איזה משהו לאכול ו... משהו מגעיל כזה. התחלתי לשעק, ואני סחרחורות ויובש בפה. זה המאפים של אלון, הם שמו בפנים את הסם האמת שלו, בגלל זה אתה מרגיש ככה. אלון? איך זה יכול להיות? לא יודעת, אבל אני מזהה את החבלה הזה, אלא גם בעיניים עצומות. רגע, מה הם שאלו אותך? איפה זה? מיליון פעם, והתעצבנו על זה שאני לא מבין על מה הם מדברים. איפה אנחנו בכלל? איך הגענו לפה? אני הייתי בבית, והייתה איזו דפיקה בדלת. אז פתחתי אותה וברקו עמד מולי. הדבר הבא שאני זוכרת זה שהתעוררתי פה בחדר ליד, אני שמעתי קולות מהחדר שלך, אז עברתי דרך הפתח. וזה קרה בבית ספר. בטח שמו לנו את מה שהם שמו לדולב ואז חטפו אותה. כן, כנראה. עידו, אני יודעת שזה מוזר לדבר על זה כאן, אבל... אני חייבת להבין למה... עכשיו לבדוק עליי ואני אקח את המגש בחזרה כדי שלא יצטער לשום דבר בחדר. ואז תמי איתנו ותשארי, אם אתה קולט. שיט, אני חייבת לחזור. אני מקווה שאכל טוב. שיהיה לך כוח לענות על כל השאלות שלנו. עוד לא סיימתי איתך, בסוף תשברי. לא הייתי בונה על זה. תחשבי טוב טוב מה עדיף לך.